אז מה קורה חברים וברוכים הבאים לעונה השלישית של חיי היוטיובר, ותראו מה הולך פה חברים. יש לנו כאן רוח רפאים. Oh my goodness. ראיתם את זה? זה הגיע איפשהו מכאן, אני לא יודע בדיוק מה קורה עם זה, אני פעם ראשונה רואה את זה. אם להיות כנה איתכם. עכשיו, כפי שאתם רואים כאן, יש לנו כאלה פמפקינס, דלעים כאן. וזה נראה ממש מגניב, כי עכשיו יש את החברים, את האיבנט של ההלווין. רגע, יש לנו כאן רוח רפאים שהיא עברה בין השירותים לפה, לשירותים האחרים. Oh my goodness, אני לא יודע אם אפשר לעשות עם זה משהו, אבל זה ממש מגניב. עכשיו, במהלך כל מיני חברים, האיבנטים שיש במשחק, אני חושב שאפשר לקנות כל מיני דברים אקסקלוסיביים כאלה, שאם אני לא קונה אותם או משהו כזה, אז הם לא יהיו אחרי שהאיבנט נגמר. ואני ממש רוצה לקנות אותם. הקטע שאתם רואים שאין לי הרבה כסף, אני לא יודע. בואו נעשה רגע גו שופינג, סתם נראה מה קורה. אני גם אעשה אנפוז. מבחינת הסרטון, אנחנו אמורים לקבל די הרבה רשומים. אנחנו נתקרב, נראה לי, כמעט ל-2,000 רשומים. עכשיו, יש לנו את זה, הלווין פמפקין. ונראה לי זהו. לא, רגע, בוא נעשה בק. יש משהו בבגדגי? לא, גם בבגדים אני לא רואה. מה יש לנו כאן? כאן לא נראה לי שיש משהו של הלווין, למרות שאין... ממש נחמד אם הם היו מוסיפים איזשהו בקדרופ של הלווין. אבל אני לא ממש יודע חברים, אני לא יודע חוץ מזה מה עוד אפשר לקנות שזה קשור להלווין. זה עולה 450, אני אנסה לקנות את זה. רק אני לא יודע מתי אני אקנה, אבל אוקיי, בכל מקרה בואו נעשה רגע קוויט. ו... אז אמרנו ככה, כמה יש לי? 409 רשומים, $3 בסך הכל שאנחנו נקבל. כאן מבחינת הקריזמה פוינטס, אני יכול לקנות משהו? אני יכול לקנות את הדבר הזה, שזה אינטרו, שייתן לי יותר בקומדיה ובאודיו, שאת האמת, לאחרונה חסר לי אודיו, פה במשחק. כל השאר הם רוצים רמה 4 וכאלה, כל זה אני לא יכול לקנות מן הסתם. זה רק או את זה או משהו מהשני אלה. לזה כמובן אין לי כריזמה פוינטס. ויש את זה שזה נותן לי מינוס בסקריפט. כל הדברים שהם עם מינוסים חברים אני לא קונה. אז בואו נקנה את זה בינתיים, נראה מה זה. גורו אדווייס. אוקיי, נחמד. אני חושב שאנחנו נלך לעשות אולי עוד סרטון או משהו כזה. כאן גם אני כרגע לעשות upgrade לשום דבר. מבחינת, רגע, אני לא צריך בעצם לעשות סט חדש. אין לי טעם, אז בואו נעשה פשוט new fashion video. כי יש לנו כבר את האלה ועדיין הפופולריטי בכולם זה די גבוה. ובאלה יש לי בכלל 5 כוכבים. בואו נעשה על זה רגע משהו. ובוא נעשה total color look. הסיבה שאני עושה את זה כי בשני הסרטונים הקודמים שעשיתי אנחנו עשינו על outfit, אז בואו קצת נגוון. ואנחנו נעשה את הבקטרופ של בית, וגם הבגדים האלה סוג של נראים כאילו בגדים כאלה של בית. כמובן שאפשר לצאת איתם והכל, אבל נראה לי שיהיה בסדר, נקווה לפחות. עכשיו כן, כאן אין לנו שום דבר לשנות. זה בלי פילטרים, מונו דירקשנל וסטארט ריקורדינג. נעשה נקסט. עכשיו כאן דווקא יכול לעזור לי גורו אדווייס. כי זה ייתן לי פלוס לזה. לא שאני כזה צריך, אבל למה לא? אני מקווה שיהיה לי משהו בירוק להשתמש אחר כך. ואכן כן, יש את האינסטה סטוריז.
אני חושב שזה יתרום לי פה ממש טוב, ייתן לי קצת למצלמה, בעצם קצת הרבה, זה יסגור לי את זה, סגר לי כמעט הכל, נשאר לי רק לסגור את הסקריפט, שאני לא חושב שאני אצליח לעשות את זה, אבל בואו נעשה את זה. בואו נעשה את זה. והפעם חסר לי בסקריפט, זה כאילו, אם אני עושה משהו עם הסקריפט, אני לא יכול לעשות משהו עם האודיו. בינתיים זה לא משתלב כל כך טוב. החיבור כאן גם לא משהו. אדיטינג 9 מתוך 12, לא משנה איך אני מזיז את זה. אני חושב שזה יתחבר אולי... האמת זה לא משנה כל כך איך זה מתחבר. מה שאני יכול לעשות זה פשוט לעשות את טייטל שזה יסגור לי כאן. ואז בעצם אנחנו סוג של סגרנו הכל, אז בואו נעשה רנדר, אקספט. ונראה מה קורה. אז שברנו סקור חדש, אוקיי, סבבה. בוא נעשה פאבליש וידאו, נראה מה בדיוק זה יכניס לי. אגב, הסרטון הקודם כבר הסתיים, אז יש לי כבר 2,100 רשומים, ו-154 דולר, שזה כלום. בוא נעשה סטאדי. רק שאימא שלנו תהיה שמחה. נקווה לפחות. נעביר ככה את הזמן, בדיוק הסרטון נכנס לאפלודינג. Back to school, אנחנו אחד מתוך שתיים. בואו נלך בינתיים לישון. אולי שנקום, אז הסרטון יהיה מוכן. והוא מוכן, אומייגאד, מלא לייקים. מלא לייקים ואפילו לא דיסלייק אחד, שזה ממש טוב. אני ממש בקרוב רוצה להתחיל לשדרג דברים. גם משהו שעוד יכול לעזור לי. אני לא יודע אם אני בכלל... היא שוב כועסת. בגלל ש... טוב, היא רוצה כאילו שאני אלמד פעמיים, בגלל שכנראה למדתי פעם אחת וזה לא הספיק לה. אבל לא נורא חברים, זה לא יימשך עוד הרבה זמן, אנחנו בקרוב נעבור לדירת שותפים, אני משער. כמו שזה תמיד קורה, ואז אנחנו לא נצטרך להתעסק איתה יותר. זה לא ביג דיל. Time to match. אגב, מתי הפאשן שואו הזה? שכחתי מזה לגמרי. זה ממש בקרוב. זה ב-23, זאת אומרת עוד יומיים. אוקיי, אז אנחנו... נראה לי שצריכים להתחיל להתארגן וכאלה. בואו נעשה go eat. אני אעביר את הזמן מהר. זה כבר מכניס לי 4 דולר, שזה ממש נחמד. ונראה לי שאולי נלך ל... בואו נלך לעבודה. נרוויח קצת יותר. אנחנו בינתיים פשוט מרוויחים יותר כסף מעבודה רגילה, מאשר מהיוטיוב. בואו נעשה את זה. אמנם 6 שעות, אבל זה יכניס לי כמה 45 דולר. זה ממש טוב. הנה, חזרנו כמעט עם 200 דולר, וזה יכניס לי 6, אתם רואים, זה כרגע בינתיים עשיית יוטיוב זה לא משתלם, אבל שוב, זה תמיד ככה בהתחלה. סטודנט לייף, בואו נראה מה זה רוצה ממני. אוקיי, אז בואו נלמד, אני יודע מה. בואו נעשה סטאדי. אולי זה יעזור, כי הציונים שלנו זה C, שזה ממש לא טוב. זה ממש לא טוב. רשום לי 8 ימים, אני לא יודע, אולי אני צריך במהלך הזמן הזה ללמוד יותר. נעשה סליפ. תראו כמה, 100 לייקים כמעט, 2 דיסלייקים, הנה כבר 100 לייקים. 7 דולר, לא רע בכלל, אבל עכשיו יש לנו כבר את האיבנט. את האמת אין לי בגדים יפים ללכת איתם, כפי שאתם רואים.
אני אעשה אולי חצאית לבנה עם... עם בגד, אני לא יודע. בוא נעשה את זה, זה נראה קצת יותר יפה מזה. זה נראה כאילו יש לו קרעים כאלה. אז בוא נעשה את זה, אני לא יודע אם זה מה שאני צריך ללכת איתם. לא ראיתי בדיוק עם איזה צבע אני צריך, אבל... אוקיי, בוא נעשה go to event. מקווה שיהיה בסדר. אוקיי, fashion show. מה אנחנו צריכים לעשות? bottom to press zone. אוקיי, אז יש כנראה איזשהו עיגול, ואני צריך כנראה להישאר בעיגול וללחוץ על הכפתור הימני. press your models according to the style dictated by the brand memories the model set and the missing pieces. אין לי מושג, לא ממש הבנתי מה אני אמור לעשות. remaining time. כאילו הם צריכים שאני אזכור איך זה נראה. אוקיי, אז פשוט שמתי נעליים לא... רגע, מה אני אמור לעשות? מה הייתי אמור לעשות? רגע, לא הבנתי. לא ממש הבנתי מה הייתי צריך לעשות, אבל שוב, בואו נראה, אנחנו צריכים לשים את הכובע הזה, מוזר, את הבגדים האלה ונעליים כאלה, אוקיי. זה, את זה. בגדים כאלה, very nice, ו... הנה, אוקיי, הבנתי. הבנתי פחות או יותר מה לעשות, הבנתי. פחות או יותר הבנתי, אבל זה ממש מגניב, אהבתי את כל הדבר הזה, קיבלנו total score 515, continue. 100 סאבסקרייברים, שום כסף, difficulty low. אוקיי, זה היה מוזר, אבל לקח לי קצת זמן להבין את זה, כי פשוט לא עשיתי את זה בחיים, אבל אוקיי. Not bad for your first time as a fashion show assistant. I'm almost impressed. Remember that brands keep a close eye on these events and going well will get you better deals. Moving into student residence. I'm thinking about moving into student resident. If you want to join me, you'll need to pay a $160 deposit. ואז monthly rent aside. What do you say? אין לי מה, אני חייב להגיד, אוקיי? אוקיי, אז עכשיו אנחנו גם עוברים דירה, איתה. אז זאת השותפה שלנו. הקטע הוא שהם רוצים הרבה כסף, אני לא יודע איך אני יכול להרשות לעצמי את זה. שזה קצת, נצטרך לחשוב על זה. אנחנו עוברים עכשיו, moving out, it seems... אוקיי, אז your home. אז אנחנו עוברים לסטודנט רסידנס. אנחנו צריכים עכשיו לשלם $80 בכל חודש. יש לנו אינטרנט יותר טוב, עמדה בינתיים רק אחת, ואפשר לעלות את רמה 12, וצ'אנל סקיל לימיט עד ל-6. אוקיי, זה הרבה כסף חברים. אבל חבל שאין לי ברירה, יותר נכון חבל שאין לי בחירה. כי הייתי חייב להגיד לה אוקיי ולעבור לדירת שותפים. חבל שאין לי את האופציה להגיד לא, אבל אוקיי. Open the fridge. והם רוצים שאני אוכל סנדוויץ'. איפה את בכלל? אוקיי, בוא נאכל סנדוויץ'. איט 2.0. אוקיי. אני חייב לעשות את זה? אני לא רוצה לעשות את הטוטוריאל הזה, עשיתי את זה כבר, זה כבר פעם שלישית שאני עושה את זה.
אבל אומי גאד, תראו, יש פה דברים מגניבים, וואו. אז זה הדברים של ההלווין, כנראה. וואי, איזה מגניב זה. תראו את הציורים של זה, כאילו את התמונות של כל האוכל, הם אשכרה השקיעו בזה כמו לא יודע מה. אני ממש שמח שאני משחק עכשיו במהלך של ההלווין. יש לנו את ה-HP Potion, שזה סוג של כמו מין, כנראה כמו קפה, כי זה נותן לי פלוס בשינה שאני לא צריך לישון. ספיידר פאי, ומפייר טירס, דמעות של ומפייר, ליזרד סטיו, איזה מגניב זה, בריין סורבט, וויץ, מה? אוקיי, זה גול נפש, אי סופ. אני כמובן לא הולך לקנות את זה, אין לי כסף, כן? אני פשוט סתם רציתי לראות את זה. אוקיי, אפשר... אוקיי, אז אפשר להתחיל ללמוד כאן, זה מה שטוב. אני רוצה ישר להתחיל ללמוד, כי זה מאוד חשוב. שלום קוקי, from now on you're able to spend more time on your channel, but don't rest. אוקיי, מה שתגידי, לא רוצה להמשיך לקרוא את מה שאת אומרת. בואו נעשה סרטון. אני, קודם כל אנחנו צריכים כמה, 80 דולר שיהיה לי קבוע. אז אנחנו צריכים רגע ללכת לעבוד. בוא נעשה סטייליסט, נעצב שיער, נקבל קצת כסף. אנחנו חייבים שיהיה לי לפחות את ה-80, כי אנחנו מתקרבים לסוף החודש ואני צריך לשלם על זה. זה מאוד חשוב. חזרנו, עדיין אין לי מספיק כסף. אז שאני ככה ארגיש טוב עם עצמי, אנחנו נלך לעבוד עוד הפעם. הפעם אנחנו ננקה נעליים, כי אין לי משהו יותר טוב. זה כבר ישים אותי על כמה? 96 דולר, זה יהיה מספיק בשביל לסגור את החודש, ואז אנחנו נקפוץ חברים לעשות סרטונים בשביל לקבל עוד קצת כסף. Very nice. אנחנו נלך לישון קודם כל, שיהיה לנו קצת יותר כוח. יופי, ועכשיו אנחנו קופצים לעשות new fashion video. אנחנו נעשה הפעם... בואו נעשה על זה. ופה... את האמת נראה לי... לא עשינו שום דבר, אז אפשר לעשות את האוטפיט. עוד הפעם no filter. אני לא יודע למה זה לא שומר לי את זה. אני יודע שזה אמור לשמור לי את זה, שאני לא אלחץ על זה כל הזמן. אבל אוקיי, בואו נעשה נקסט. כאן טוב יהיה לעשות את זה. למרות שגם השני היה טוב, נראה לי, אבל בסדר. כאן אנחנו נעשה funny comment. זה יתרום לי פה בקומדיה. פה אני יכול לעשות את זה. זה ייתן לי מלא מלא פוינטס. אני לא בטוח שאני אצליח לסגור את הכל. חסר לי את זה. עדיין לא סגרתי את האודיו. אני חושב שאנחנו נצטרך לקנות מיקרופון חדש רק בשביל שזה ישפר את המצב קצת. עכשיו בואו נעשה רגע עריכה מהירה. בינתיים זה לא ביג דיל. זה שם אותי 18 מתוך 21, סבבה לגמרי. בעריכה גם אין לי משהו להוסיף, שזה ייתן לי באודיו. בגלל שאני מתקשה הרבה עם האודיו, בגלל זה אמרתי שאולי כדבר ראשון אני אקנה אולי מיקרופון יותר טוב שייתן לי קצת יותר פוינטס. בואו נעשה אקספט. Hell yes, רקורד חדש. Very nice. מעניין כמה זה יכניס לי. כמובן שהרנדרינג והאפלואודינג טיים ממש גועל נפש פה בדבר הזה. בואו נלך לאכול רגע.
בינתיים אני אוכל את הסנדוויץ' רק בגלל שיש אותו בחינם, אבל כשזה ייעלם כי יש לי 2 מתוך 10, אז אנחנו נעבור למים ו... ולחם. נלך לישון, ואני חושב שבזמן שאנחנו מחכים לסרטון, אני אלך ללמוד קצת, זה מאוד חשוב. אפשר לעשות אחד מהשני הדברים האלה דבר ראשון, או שבייסיק סאונד אדיטינג, כי זה ייתן לי פשוט יותר אודיו, שזה מאוד חשוב, או שאת הבייסיק וידאו ריקורדינג, שייתן לי אולי, לא, בואו נעשה סאונד, אם אני מתקשה עם סאונד, בואו נעשה סאונד. אוקיי, עכשיו אנחנו נשאה את זה. אחרי שהיא תסיים עם זה אני אלך לעבוד. ואנחנו הולכים ל... Oh my God, זה כל הזמן משתנה, איזה מגניב זה. עכשיו אנחנו יכולים לדגמן ב-65 דולר. אז בואו נעשה את זה בינתיים שזה מקבל את הצפיות והכל, כי עדיין אני... חסר לי כסף, בגלל שבזבזתי את זה לקורס. אוקיי, כנראה יש טלפון חדש בשוק. I need to upload a set to a YouTube, but my computer is broken down and I can't edit the video. I heard you are not bad at this. בוא נעשה אוקיי, זה ייתן לי קצת כסף, זה מה שחסר לי. עכשיו הוא ישלח לנו את זה. ועכשיו אני חזרתי שוב לכסף שאני צריך. וזה עוד יכניס לי קצת כסף, אז אנחנו all good חברים, all good. עכשיו רגע, הוא רצה שאני אעשה סט? לא, אני לא חושב שהוא רצה שאני אעשה סט חדש, לא נראה לי, הוא רצה כנראה שאני אעשה וידאו. הנה, זה כאן. 4 כוכבים. פילאריטי לא משהו. אבל אוקיי, בואו נעשה את הסרטון בשבילו, כי זה מה שהוא רצה שאני אעשה. יופי, סוף סוף זה לא צריך שאני אלחץ על זה עוד הפעם, מעולה. בוא נעשה נקסט. Oh my God, תסרוקת חדשה, בגדים חדשים, very nice. בוא נעשה את זה. אני כבר מתחיל עם 2 באודיו, שנראה לי שזה טוב. כאן אפשר לעשות funny comment. מכאן ברור שאנחנו נעשה את זה. זה סוגר לי את זה, זה סוגר לי את זה. חסר לי בשני אלה. זה סגר לי את זה. עדיין חסר לי אודיו. זה עדיין הבעיה שלי, חברים. בוא נעשה עריכה מהירה, לא אמור לקחת הרבה זמן. את האמת זה מתחבר די טוב, זה 18 מתוך 21. ומה שחסר לי זה כמובן האודיו. בוא נעשה אקספט. ושוב שברנו שיא חדש. פאבליש וידאו, מקווה שהוא יהיה מבסוט מזה ומקווה שזה יכניס לי כסף. זה הולך להכניס לי, Oh my God, עלינו קצת חברים, עלינו קצת, יש לנו כבר 16 דולר שאנחנו אמורים לקבל מהסרטון הזה. יש לנו כמה, 13,000 צפיות. זה עדיין בעבודה, אז אני אלך בינתיים לישון. אחרי זה נאכל את הסנדוויץ' האחרון שלנו. Quick, I have to check an internet auction before it ends. Get out. אני גם ככה לא צריך אותה, הסרטון שלי בעלה, זה לא אמור להפריע.
אז תעשי מה שאת רוצה. כי אני שמח, הוא נתן לי כסף. כמובן שהכסף הזה ירד, בגלל שהגיע סוף החודש. אבל אנחנו בפלוס. בפלוס 81, והכסף ממשיך לזרום. שזה מעולה. זה כבר 6 דולר. Very nice. אנחנו מתקדמים טוב. אני ממש מבסוט מההתקדמות שלנו, כי התקדמנו ממש הרבה. עכשיו כאן אני יכול לקנות את זה אולי, כי זה עם מינוסים, אני לא נוגע בזה. זה body cards, transition cards. אוי, זה כבר רוצה 1000, אומייגאד. מכאן אני יכול לקחת או את זה או את זה. בוא נעשה משהו מכאן, מהבודי קארדס, ואז פעם הבאה אנחנו נעשה את הטרנזישן קארדס. אז אני בוחר, חברים, בזה. אקספט סטייל טיפס. מזל שזה משהו שבינתיים לא עולה זכויות יוצרים, שזה טוב, וזה נותן לנו סטייל טיפס. ככה אנחנו אומרים שנגיד הנעליים האלה יותר טובות מהנעליים האלה, אז תשימו אותם. Very nice. אוקיי, אני חושב שאנחנו, חברים, נסיים כאן להיום. התקדמנו די טוב, יש לנו כמעט 30 אלף צפיות כלליות בערוץ, מלא כסף, עברנו לדירה חדשה, דירת שותפים, עשינו את הפאשן שואו הראשון שלנו, שלא היה כזה טוב כי לא ידעתי מה לעשות, אבל לפעם הבאה אני יודע מה לעשות. עלינו הרבה ברישומים, הכל ככה מעולה, חברים. אז זהו, חברים, אנחנו נסיים פה ליום, אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם, חברים, בסרטון הבא.